שלומך? בסדר, בסדר גמור, מה שלומכם? בסדר גם, אין תלונות. תודה. אני צריכה חרדל ובורגול. וואלה. תודה. מה את עושה? את מציירת? לא, אני עושה קופי רייטינג. זה משרד פרסום בתל אביב. ומה אם תרצה? היא פה. פה? מה היא עושה פה? אם אני לוקח את זה מפה. רגע אחד, אטון. תרצה אלי תוקלורו? תרצה, יש לי משלוח ואין לי מקום. איזה משלוח? אל תגיד לי שהזמנת שוב את הקטשופ ההוא. אל תתערבי, את לא מבינה בזה שום דבר. קודם כל, תפסיק לעשן פה. ודבר שני, איך אתה מדבר אליי? ומה אתה חושב, שאני לא מתמצאת במשלוחים האלה? אני יודעת ששם קטשופ מיותר. לא, לא. מה נעשה עכשיו עם כל כך הרבה קטשופ? אולי אמא שלך רוצה קטשופ? היי, מה שלומך? מה את עושה פה? מה את חושבת שאני עושה פה? לא יודעת. חשבתי, את יודעת, לא יודעת, שתציירי על האלפים, תתלי עבודות בגוגנהיים. כן, בטח. מה, את לא שמחה לראות אותי? זה מוזר. מה מוזר? שאת נזכרת ובאה לפה אחרי כמעט שנה שלא התראינו. אני אצל ההורים שלי לכמה ימים. זה 50. אין לנו אשראי. מה זה אין אשראי? אין, מה ששמעת. ואת כל היום כך עובדת? תימוה, מה זה? מה, אז כל הקטשופ הזה, בשביל מה היינו צריכים את הלכלוך הזה? בשביל מה הבאת את זה? למה הזמנת? אמא, אני יודע מה אני עושה, בסדר? תרצה, בואי, אני צריך אותך פה, תרצה. אפרת, אין לי זמן, אוקיי? טוב, בסדר, הבנתי. אז תרשמי לי את זה, טוב? אתה לא יודע מה. אמא, תראה מה שהיא הולכת. אמא, תפסיקי להתערב, זה לא העניין שלך, זה חלק שלי הזמנות. אני חושבת שאתה בכלל לא שואל אותי ואתה עושה כל מיני דברים על דעת עצמך. כמה פעמים אמרתי לך לא לקנות את הדברים האלה, אבל אתה הרי לא מקשיב לי. טוב, בסדר. כמה פעמים אפשר לשמוע? בסדר, הבנתי. טוב, סיימתם לריב? תביא, אני אנקה. איי. נו יופי, התחלנו, ça commence. את תסתדרי עם זה, נכון? תרצה. מה זה שטויות האלה? מה זה הדבר הזה? מה זה? ביקשתי שישלחו לנו הצעת מחיר. ולמה לא שאלת אותי קודם? כי אתה צריך, אי אפשר לדבר איתך באוויר. אתה צריך לראות מעשים. למה עם הידיים? עכשיו, אני לא מסכים לזה. לא מסכים לזה בכלל, בסדר? אפשר להבין למה? ככה, כי אני מחליט. זהו, זה למה. אוף, אפשר לעשות איתך כלום. אתה לא מבין שזה לטובתנו? למה אתה צריך להיות כזה עקשן? די. מה, חוץ מזה, מה דוחף את האף שלך? הסכמנו שאני מחליט על הכסף, נכון? אל תדחפי את האף שלך, תעסקי בעניינים שלך, בסדר? ארט, calme-toi. Maman, ce n'est pas possible. שרי, אולי אנחנו נחשוב על זה, אנחנו עכשיו עוברים תקופה קצת קשה.
אולי אפשר עוד חצי שנה לנסות. את החנות שטפת? את לא גמרת לאכול. לא רגע.